אתן באות לשחק פה? לא, אנחנו סתם מסתובבים. מה זה היה פה? פה, לא יודע. לא לצלם אותי. ומה זה הקיר הזה? זה חומות. ומה? זה היורים על הערבים מפה. שנגיד... לא יודע. יורים עלינו. כן, אז מתחבאים ככה בחומה. איזה סטייה. מי יורה על מי? זה פה כפר של ערבים. בג'ארה. איך קוראים לך? מעיין. ולך? אביה. לא, כי ראינו את המצלמה, חשבנו זה נשק. הדבר הזה, המכה הזה, חשבנו זה נשק. אבל בסוף באתן. נכון, ראינו מי זה. מי זה? אנשים יהודים, מה מי זה? כאילו, אנשים... את בטוחה? ש? שזה אנשים יהודים? את לא יהודיה. אולי לא. איך את יודעת שמישהו יהודי? אני רואה עליו. איך את רואה? לפי שפת הדיבור. ואם אני אדבר שפה אחרת? רואים לפי המבטא. ואם אני אדבר בערבית? ואם אני אדבר בערבית, את תדעי שזה ערבית? לא, רואים לפי הפרצוף. כן, אני יודעת, אמא שלי מדברת ערבית. רואים לפי הפרצוף. אני יודעת, אמא שלי מדברת ערבית. אמא שלך מדברת ערבית? כן, היא מרוקאית. אז כשאימא שלך מדברת ערבית, איך את יודעת אם... היא לא מדברת ערבית בבית. למה? מה זה למה? כי אני לא מבינה. ואם אימא שלך מדברת ערבית, אז אי אפשר לחשוב שהיא ערבייה כשהיא מדברת ערבית?